של קורים שחור על גבי שחור. במבטא כבד עברתי סבתא שלי ודיברה עליי דיבורים תימניים שאף פעם לא הבנתי. ובתור ילדה אני זוכרת איך פחדתי להישאר איתה לבד, מחשש שלא אבין את הלשון בפיה, שהמשיכה לנגן אליי בחיוך, ואני לא הבנתי מילה אחת שאמרה, והצלילים נשמעו רחוקים רחוקים, גם כשדיברה אליי קרוב. ופעם אחת, אני זוכרת, קנתה לי פרילי אננס, ואחרי שניקפתי באגודל את עטיפת האלומיניום הדקה, ושתיתי הכל, רציתי לומר תודה, אבל לא ידעתי באיזה שפה צריך. ויצאתי לגינה הגדולה, כתבתי פרח והגשתי לה אותו, מבוישת, אני זוכרת, כמה מבוכה עמדה בינינו של דם אחד ושתי לשונות נלמות. והיא שטפה את גביע הפרילי בשתיקה, מילאה בו מים, והניחה בו את הפרח שנתתי לה. אף פעם לא הבנתי מילה ממה שאמרה סבתא שלי, אבל את הידיים שלה הבנתי, את הבשר שלה הבנתי. למרות שאף פעם לא הבינה מילה אחת שאמרתי, ורק אהבה את הגוף הקטן שלי, של הבת של הבת שלה. ולפעמים הלב מבקש לעצמו דברים מוזרים, כמו ללמוד תימנית ולחזור לקבר שלה, להצמיד שפתיים לתוך האדמה ולצעוק פנימה את כל מה שהיה לילדה היא לומר, ובעיקר להזהיר אותה מהפרח שהבאתי לה, פרח מלא בנמלים. תודה.